כמוני וכמוך, אבל החיים שלהם זה לא חיים, זה לשרוד. והבנתי כמה הקרבה שלי במרכאות, או הקרבה של כל מי שרוצה לתרום כליה, היא כלום לעומת מה שאתה נותן. אתה נותן פה, אתה נותן חיים בלי המליצות. אתה באמת, אתה הופך בן אדם מבן אדם שהוא בסטטוס של שורד לבן אדם בסטטוס של חי. אני גרה בזיכרון פחות משלוש שנים. הרגל אני מרגישה שמצאתי את עצמי בטח בה. אני פרמדיקית במדע, בעצם זה מה שהביא אותי לזיכרון. עלה לי לפני הרבה שנים, כשהייתי די צעירה, וחבר טוב, אמא שלו הייתה זקוקה לכליה. באותו רגע זה עלה לי שבלי לדעת מה הסיכונים, בלי להבין יותר מדי מה זה אומר מבחינה רפואית ומבחינה מעשית, מבחינה טכנית, אמרתי שזה נשמע לי מאוד הגיוני, כי אם אפשר לתרום כליה, אז למה לא? היא לשמחתי הסתדרה ולא הייתה צריכה את כלייתי, היא גם רצתה להוריד לי סתירה על עצם ושחשבתי על זה. אבל עם השנים התחלתי ככה להרהר בזה, וזה היה ככה in the back of my mind לאורך הרבה שנים. עם מי יצרת קשר כדי להתחיל את התהליך? יש עמותה שקוראים לה מתנת חיים של הרב הבר. הוא לקח על עצמו, הוא עצמו מושתל כליה, והוא לקח על עצמו להעלות את המודעות ולשדך בין אנשים שרוצים לתרום, אלטרואיסטים, לבין אנשים שצריכים. ברגע שהתקשרתי אליו, הוא שידך לי בהתחלה בחור בן 40 שלצערי לא הייתה התאמה, ובניסיון שידוך השני לילד בן 5 הייתה התאמה מלאה. אבא שלי מאוד התנגד, ישב איתי כמה פעמים ואמר לי, מה פתאום, למה לקחת סיכונים? אבל זה מאוד הגיוני ומאוד טבעי. אמא שלי גם מאוד התנגדה, אבל היא מכירה את הבת שלה, ובשלב מסוים שהיא הבינה שמלחמה עבודה, אמרה, אוקיי, אני איתך בסיפור. יום לפני הניתוח פגשתי את האמא, ואני מאוד שמחה שפגשתי אותם, כי זה נהפך למשהו נעים, רגוע, פעם בכמה זמן. מסתבר שאת האבא אני גם מכירה, כי הוא יושב בארומה, ואני יושבת הרבה פעמים בארומה, יושבת ללמוד שם, והוא גם מהיושבים הקבועים שם, וכבר ראיתי אותו הרבה פעמים. כליה אחת מספיקה, מספיקה לגמרי לכל בן אדם שהוא בן אדם בריא. לא צריך שתי כליות. כחלק מהוועדה שאלו אותי אם אני רוצה ילדים, ובגלל שאני לא רוצה ילדים, אז לא הייתה את הבעיה הזאת. אז הריון על כליה אחת, פה יש סיכון מסוים, מכיוון שאני לא מתכננת להיות בהריון, אז מנענו את הסיכון. בהתחלה גם אמרתי, אני לא אספר, אני לא זה, אני לא זה. אבל אחרי שדיברתי עם הרב הבר, מהעמותה שלה, הוא אמר לי, תשמעי, את נחשפת בתקשורת, את באופן ישיר ועקיף מעלה את תמות התרומות. אנשים שזה גם כן יושב להם ככה איפשהו, רואים בחורה כמוך, נורמטיבית, אלק, ואומרים לעצמם, אוקיי, אם היא עושה את זה, זה משהו שהגיוני לעשות את זה. הבינו שזה נכון. הם הבינו שזה נכון. והם מאוד גאים.